שהמלחמה פרצה הייתי כבן 6, ואחותי שרה נולדה חצי שנה אחר כך. אבא היה חייט ותפר בגדים לקציני האס-אס בעיירה, ואני כילד בן 8 הייתי מתלווה אליו למפקדה לעזור להחזיר את הבגדים. יום אחד שהגענו, מפקד תחנת האס-אס אמר, היום אני מרוצה. החלטתי שאני הורג את היהודי הראשון שאני פוגש. אחד הגרמנים אמר לו, תהרוג את מי שאתה רוצה, אבל לא את החייט שלנו. הוא דחף אותנו החוצה, ירה אחרינו ופצע את אבא בזרועו. לא חזרנו לשם יותר. הגיעה הוראה להכין מזוודות, כי לוקחים אותנו למחנות עבודה. לאבא הייתה אינטואיציה. הוא אמר שלא יכול להיות שלוקחים אותנו למחנות עבודה עם ילדים קטנים. כל העיירה התייצבה, אבא דחף אותנו בין הבתים ונתן לשיירה לעבור. הוא הציע לגוי הנוצרי שהוא עבד אצלו, שייתן לנו להתחבא תמורת הכסף של העבודה. הגוי לא הסכים כי הוא פחד. אז אבא הצליח לשכנע את הבת שלו, שהייתה בת 18, שהוא יעשה לה תיקונים ושמלות, אם היא תשכנע את אבא שלה לקחת אותנו לזמן קצר, אבל אף אחד לא חשב שהמלחמה תימשך כל כך הרבה זמן. במשך שנה וחצי התחבאנו, אני, אחותי, אבא ואמא וסבתא מרים. בין ערימות קש ברפת, בכוך בגודל של 2 מטר מרובע וקוטר של מטר, בגובה של מטר. לא יכולנו לעמוד, רק לשבת או לשכב. רק אחותי, בת 3, יכלה לעמוד. הייתה לנו שמיכה כפולה, וכולנו התכסינו בה בחורף. מעלינו היה גג מקש, קפאנו ושתינו מים משלג שטפטף דרך חור בגג. פעם בחודש בערך הגוי היה מביא כיכר לחם אחד, והיינו אוכלים ממנו כל כך מעט עד שהוא הפך לבן מעופש. אבא היה מביא מהעבודה שלו בלילות קצת מרק שנשאר, ככה החזקנו מעמד 1.5 שנה. לילה אחד כשהייתי בן 10, שמענו מבחוץ יריות וצעקות. למחרת הסתבר ששלושת האחים של אבא, שהיו בפרטיזנים, הגיעו להוציא נשק ממחבור באותו הכפר. הפולנים תפסו אותם ורצחו את 3. יוסף היה בן 15, דוב היה בן 18 ויששכר היה בן 20. באותה תקופה ההתנהגות של סבתא מרים השתנתה, ובמשך כמה שבועות היא דיברה בקול וצעקה. פחדנו שנתגלה, אבל אז היא נפטרה בפתאומיות. יום אחד הגוי הביא לנו דף מעיתון שבו היה כתוב שאנחנו מתחבאים בכפר וחייבים לחסל אותנו. ובאמת, אחרי שבוע הם הגיעו לחפש אותנו אצלו. הגורן היה גדול והם התחילו לחפש בצד השני. הם הוציאו החוצה את כל האלומות עד שהרגשנו את האלומות לידינו זזות. התחבקנו, התנשקנו ונפרדנו, כי ידענו שאנחנו הולכים למות. ואז מישהו מהם אמר, אתה רואה שאין פה אף אחד. הם הוציאו כללה בפולנית ועזבו. אם סבתא הייתה איתנו באותו היום, בוודאי הייתה צועקת והיו מגלים אותנו. עם מותה, לצערנו הרב, עם מותה היא הצילה אותנו. עם תום המלחמה חיינו 3 שנים בגרמניה,
כילד החלטתי שאני לא נוסע לשום מדינה זרה, רק לישראל. ב-48 עלינו לארץ באונייה גלילה. כשהייתי בן 24 התחתנתי עם מרים ז"ל, שהייתה אף היא ניצולת שואה ונפטרה לפני כ7 שנים. יש לי 2 ילדים, צביקה וטובי, ו2 נכדים, תומר ודנה. יותר מ-40 שנה עבדתי כאזרח עובד צה"ל. מאז הפנסיה יסדתי בחיפה מועדון של גמלאים אזרחים עובדי צה"ל, ואני פעיל שם עד היום. אני מדליק את המשואה לזכר הדודים שלי, דוב, יששכר ויוסף, סבתא מרים וייסטוך, סבא צבי, סבתא לאה פוקס, אמא של אשתי טובה רוזנר וכל קרוביי שנספו בשואה. ולכבוד האומץ לפעול לעתים בניגוד לדעת הרוב, ולכבוד היכולת למצוא פתרונות יצירתיים במצבים בלתי אפשריים.